טוב חברים, עכשיו נתחיל את החלק השלישי של התורה רפ"ב. לא נשאר לנו הרבה, מקווה שנגמור את זה עכשיו והיום. אם לא נעשה חלק רביעי, מה אכפת לנו, הכל טוב, הכל בסדר. תדע שמי שיכול לעשות אלו הניגונים, דהיינו ללקט הנקודות טובות שנמצא בכל אחד מישראל, אפילו בהפרושי ישראל כנ"ל, הוא יכול להתפלל לפני העמוד, הוא יכול להיות חזן, נכון? בגלל שהוא יכול אף שנאה, בגלל שאם אין אהבה יש שנאה. אוקיי? אף דין, אף שנאה יוכל לכבות את התפילה שלו. שאם אתה, זה גם הלכה, אם יש לך איזה שליח ציבור ויש לו איזה שנאה נגד מישהו בקהל, הוא לא יכול להיות שליח ציבור. אבל אם יש לו אהבה שהוא יודע, אף על פי שלפעמים יש קטעים ודברים, והוא יודע אף על פי כן למצוא את הקו זכות מכל אחד בישראל, אפילו בפושעי ישראל, אז לכן הוא יכול להיות חזן שבטוח אף דבר ובאף אחד יקרר אותו באהבה שלו, בכף זכות שלו, ואז אף אחד יקרר אותו בשמחה שלו וממילא בתפילה שלו. אז הוא יכול להיות חזן. הוא יכול להתפלל לפני העמוד, להיות חזן, כי המתפלל לפני העמוד הוא נקרא שליח ציבור. צריך שיהיה נשלח מכל הציבור, ראינו שצריך שיקבץ כל הנקודות טובות שנמצא כל אחד מהמתפללים, וכל הנקודות טובות יהיו נכללים בו, והוא יעמוד ויתפלל עם כל הטוב הזה, וזהו שליח ציבור, וצריך שיהיה בו מבחינת גבוה כזו, שעל ידי זה יהיה כל הנקודות תאבים אליו ויהיו נכללים בו. וזה בדיוק מה שהיה רבי יצחק מברדיצ'וב זיכרונו לברכה, ורבי נחמן קרא לו הפאר והיופי של הדור אז, שזה היה צדיק שהיה ממש רואה את הטוב שבכל אחד. והיום יש לי איזה חבר שקוראים לו אילן, והוא צאצאי של הרבי יצחק מברדיצ'וב, והוא הרבה פעמים שליח ציבור בראש השנה וזה, ולא סתם מבחינתי, בגלל שממש יש לו את הנקודה הזאת לראות את הטוב בכל אחד ואחד. ולכן אילן, גם אילן זה מי שיש לו כל ה-branches, אני לא יודע איך אומרים בעברית, אבל יש לו כל הדברים שתלויים באילן, ולכן כאילו הזכות של כל אחד תלוי בו, בגלל שהוא יודע איך לראות את הטוב, כמו הסבא רבא רבא שלו שהיה רבי יצחק מברדיצ'וב, שהיה הפאר והיופי של ישראל, בגלל שהוא ידע בעצמו למצוא נקודה טובה לכל אחד מישראל, אפילו בפושעי ישראל. ומי שיכול לעשות ניגודים הנ"ל, דהיינו שיכול לדון את כל אחד, את כל אדם לקו זכות, אפילו את הקלים והרשעים, כי משתדל לחפש ולבקש ולמצוא בכל הנקודות טובות כנ"ל, שעל ידי זה נעשים ניגונים כנ"ל, וזה הצדיק שאוחז במדרגה זאת, הוא יכול להיות חזן ולשליח ציבור, דהיינו להתפלל לפני העמוד, כי הוא יש בו בכלל הזו, הזו הצליחה לשליח ציבור ההגון באמת, שצריך שיהיה בו בכלל שיהיו כל הנקודות טובות תאבים אליו ויהיו נכללים בו כנ"ל, כי הוא יכול לקבץ כל הנקודות טובות שנמצא בכל אחד מישראל, אפילו בפושעי ישראל, כאן נזכר לאל. כנ"ל זה כתוב כנ"ל, זה כאן נזכר לאל. ודע שיש בכל דור ודור רואה, והוא בחינת משה, שהוא ראיה מאמנה, הרואה נאמן, וזה הרואה הוא עושה משכן. ודע שתינוקות של בית חבן מקבלים הבל פיהם שאין בו חטא מזה המשכן, ועל כן התינוק כשמתחיל לקרוא או להיכנס בתורה הוא מתחיל מן ויקרא אל משה. זאת אומרת שההבל הטהור של התינוקות, של הילדים שמתחילים ללמוד תורה, הוא בא מהמשכן הזה, והמשכן הזה נעשה מהנקודות טובות שמלקט הרועה נאמן בכל אחד מישראל. וזה כתוב במדרש רבה, צו פרשת זין, שהוא אלף זעירה, אז ויקחה זה אלף זעירה, כמו שכתוב במדרש שראינו פה, כי ויקחה מדבר מגמר הקמת המשכן, שאז קראו השם ידבר והתחיל לדבר עמו מהמשכן, ועל כן משם מתחילים התינוקות, כי משם מקבלים הבל פיהם כנ"ל, ומשם מתחילים לקחו ולהיכנס לתוך התורה. ודע שכל הצדיקים שבדור הם כל אחד ואחד יש בו בחינת רועה, ובחינת רועה, כי בכל אחד ואחד יש בו בחינת משה, וכל אחד ואחד לפי בחינתו הוא עושה בחינת משכן, שמשם מקבלים התינוקות הבל פיהם כנ"ל, וכל אחד לפי בחינתו, אוקיי, וכל אחד לפי בחינתו, לפי בחינת המשכן שהוא עושה, כמו כן יש לו תינוקות שהם מקבלים משם. עכשיו בוא נסביר קצת את הבחינות האלה בדוגמה, עוד פעם דוגמה לפי הבנתי. לפעמים יש אחד שהוא
לך כל הזמן נקודה טובה, בדוגמת הזריזות. הוא יגיד, תראה איזה זריז, איזה זריז, איזה זריזות. עוד אחד ימצא איזה שמחה. עכשיו עוד אחד ימצא דברים הרבה יותר עמוקים, לפעמים כמו עדינות. ועוד אחד ישים את הדגש על המעשים, ועוד אחד ישים את הדגש על הנימוסים. כל אחד ימצא דגשים אחרים וצורת הנקודות טובות אחר, ולכן הוא עושה משכן אחר. ופה רבי נחמן מסביר שכל התינוקות מקבלים דרך מהמשכן האלו, משכנות האלו, שהם משכנות שונים לפי הבחינה של הנקודות טובות של כל אחד יכול למצוא מהצדיקים האלה, ונמצא שיש לכל אחד ואחד מצדיקי הדור סך תינוקות שהם מקבלים הבל פיהם ממנו, כל אחד לפי בחינתו כנל. וזה בחינת מה שאמרו רבותינו זכרונם לברכה בשבת למד ג', שהתינוקות נתפסים על אבון הדור, שנאמר הוא רואי את גדיותייך על משכנות הרועים שמשתמשינה שמתמשכנינה על הרועים, וזה על משכנות הרועים שהם מקבלים הבל פיהם מבחינת משכנות של הרועים, דהיינו הצדיקים שבדור, שכל אחד עושה משכן כנ"ל. אוקיי? אך לידע כל זאת, זה קטע שצריך לקרוא עוד ולהבין עוד, אבל אני בעצמי לא יכול להסביר את זה יותר טוב. אך לידע כל זאת, דהיינו לדעת כל צדיק וצדיק, איזה הם התינוקות השייכים לו וכמה הם מקבלים ממנו, ולדע כל הבחינות שיש בזה והדור שיבוא מהם עד הסוף. דם מי שיוכל לעשות ניגודים הנ"ל, הוא יכול לדע כל זה. זאת אומרת שמישהו יכול לעשות ניגודים מכל אחד ולמצוא נקודות טובות בתכלית השלמות בכל אחד מישראל, שזה באמת הראש בני ישראל האמיתי, כמו שרבי נחמן אמר על עצמו שזה הוא עד סוף כל הדורות, אוקיי? אז הוא, לכן הולכים עליו בראש השנה ביום הדין כדי לקבל המתקה, כדי לקבל תיקון, בגלל שהוא יכול למצוא בנו את איזה נקודות טובות בכל אחד ואחד מישראל. וזהו סוד מה שאמרו רבותינו זכרונם לברכה במשנה, באמת אמרו החזן רואה היכן התיקונות כהן של רבנו, בגלל שהוא יכול לראות בנו, הוא יכול לראות אפילו הצאצאים שלנו ואיפה הם יקבלו את התורה שלהם, ולכן הוא יכול לא רק לתקן אותנו, אלא לתקן גם כל הבאים, הדורות הבאים אחרינו, וזה משהו נפלא, משהו מדהים. אוקיי? החזן, היינו מי שיכול לעשות ניגודים הנ"ל, שהוא יכול להיות החזן ושליח ציבור ולהתפלל לפני עמוד כנ"ל, הוא רואה ויודע היכן התינוקות קוראים, היינו אצל איזה צדיק הם מקבלים הבל פיהם שעל ידו הם קוראים ונכנסים בהתורות הללו. תמי נשלם ספר ראשון של הליקוטי מוהר"ן, תהילה לאל אחרון וראשון, ואלו מוסיף על הראשונים ליקוטים חדשים שליקטתי מהחברים מפיהם ומפי כתבם שלא הובא בראשונים. אשרינו נזכה להמשיך בזכות רבינו אנחנו נחמן מאומן.